קבלי אותי בנשיקות, שמולי גוברי, הבן שמאל והבת ימין, אני אומר רק את הצעדים של הבן, הבת רגל נגדית, אם זה לא ברור. אנחנו מתחילים. שמאל, 2, 3, 4, 5 ו-6, 7, 8, צעדת תימנית, ציר, 1 ו-2, צ'ט, צ'ט, צ'ה, שמאל, ימין, שמאל, בום, משקל, משקל, סיבוב, צ'ט, צ'ט, צ'ה, 1 ו-2, 3, 4, סובב, 2, בהתחלה, 2, 3, 4, זה חוזר פעמיים, צעדת תימנית, ציר, 1 ו-2, צ'ט, צ'ט, צ'ה, נפרדים, 2, 3, 4, משקל, משקל, סיבוב, צ'ט, צ'ט, צ'ה, 1, 1, 2, מפה קטע מעבר, סובב, 2, 3, 4, אוקיי? יחד, סובב, 2, 3, 4, צעדה תימנית בשמאל, מאחורה, צעדה תימנית בימין, פנים אל פנים, פנים אל פנים, שיוב בשמאל, צ'ט, צ'ט, צ'ה, סיבוב, 2, צ'ט, צ'ט, צ'ה, אליה, אליך, סיבוב, ביחד, 2, וצעדה תימנית בשמאל. צעדת תימנית, יש חיוך פה, צעדת תימנית ו... צעדת תימנית שיוף, צ'ט צ'ט צ'ה, סיבוב, צ'ט צ'ט צ'ה, אליי, ביחד, 1, 2, מתחיל הריקוד מההתחלה.